שלום לכולם, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני כאן שוב, כמו שאפשר לראות, עם החברות שלי דניאלה ודניאל, והיום רצינו לעשות לכם סרטון מאוד מאוד מבוקש שאנחנו עובדות עליו כבר די הרבה זמן, וזה סרטון האולטרה סגולים. אז מי שזוכרת וגם מי שלא, יכולה לראות כאן באינסטגרם של פנטון את ההכרזה שלהם על הצבע הסגול האולטרה ויולט כצבע השנה של 2018. זה בעצם צבע כזה סגול עמוק, הוא לא כהה אבל הוא גם לא בהיר, והוא די בוהק, אולטרה ויולט כמו השם שלו. מאוד לא מיוחד ממבט ראשון, אבל כן יכול להתאים בהרבה איפור ותיקים ואופנה וכל מיני דברים כאלה, וכמובן שגם בתחום הלקים. אז בעצם הגדנו לכם כאן את כל הלקים האולטרה סגולים באוסף שלנו, חלק קנינו במיוחד, חלק כבר היו לנו בבית, כי כמו שאתן רואות זה צבע די סטנדרטי. אני חושבת שהרבה מכן יגלו שכבר יש להן במגירה איזשהו גוון דומה, ורצינו ככה לחלוק איתכן את הגוונים שאנחנו הכי מתחברות אליהן בטרנד הזה של האולטרה סגול. אז נראה לכם ככה את הסוואצ'ים של הגוונים שאנחנו בחרנו ונציג אותם אחד אחד. כמו שאפשר לראות, יש לנו גם את הבהירים יותר, גם את הכהים יותר, וגם את הצבעים שהם ממש הכי קרובים לאולטרה סגול, שזה ככה האזור האמצעי יותר, ונעבור עליהם אחד אחד, נראה מה דעתנו עליהם. אז הלק הראשון הוא שלי, קוראים לו בליב, הוא של חברת קאפקייק פולש. כמו שאפשר לראות, הגוון שלו הוא סגול בהיר הולוגרפי, הוא לא לגמרי בגוון של אולטרה סגול, הוא על הסקאלה היותר בהירה של משפחת הסגולים, אבל הוא סגול קר, הוא כן קרוב משפחה של האולטרה סגול, והוא מאוד יחמיא למניקור של על טהרת הסגולים, משהו שאתם תרצו ככה כאצבע מורדת, כלקשט אולי את המניקור האולטרה סגול שלכם. וכמו שאפשר לראות, זה הלק פה הראשון פלטת הסוואצ'ים שלנו. אני מאוד אוהבת אותו, הוא אטום בשתי שכבות בלי צורך בעבודה עם ספוג, הוא נותן אטימות יפה לבדו. אז הלק השני הוא בעצם מהאוסף שלי. הלק הזה הוא לק חולי, הוא של זויה, הוא נקרא אליס. מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד מאוד אוהבת את הגימור החולי. אתם יכולות לראות שגם הוא לא בדיוק בגוון של אולטרה סגול, הוא גם קצת יותר בהיר, יש לו אפילו תת גוון מעט כחלחל, אבל גם האולטרה סגול יש בו מין הכחלחלות. יש לו אטימות בשתי שכבות, כמו שאמרתי המרקם שלו חולי, הוא מאוד מנצנץ, מאוד יפה, לק סגול שאני מאוד מאוד אוהבת. אז הלק הבא הוא מהאוסף שלי, וזה ביוטיקר מספר 68, הוא גוון טיפה בהיר יותר מהאולטרה סגול וגם טיפה עמום יותר, אבל זה לק שמאוד קל להשיג, הוא מאוד זול ונגיש בארץ, והפורמולה שלו לדעתי נהדרת, במיוחד עבור לקים כל כך זולים. הוא אטום והמברשת מאוד נוחה, וגוון מאוד מיוחד ומתאים להרבה עיצובים. אז גם הלק הבא בתור הוא של ביוטיקר, הוא מהאוסף שלי, זה מספר 126 מהסדרה ההולוגרפית שלהם, וכמו שאפשר לראות אנחנו מתקדמים מעלה במעלה סקלת הסגולים, אנחנו עולים לצבעים היותר כהים, זה הלק שנמצא כאן הרביעי בסוואצ'ים. זה לק שהוא די שקפקף, והתוצאה הכי טובה שלו בעיניי מתקבלת כשמורחים אותו מעל איזשהו לק סגול, למשל אחד מאלה הכהים שנדבר עליהם עוד מעט, ואז לגמרי הוא ייתן לכם תוצאה של אולטרה סגול הולוגרפי מנצנץ ומהמם, אבל גם לבדו ובעצמו כן אפשר להגיע איתו לאטימות, זה פשוט יותר קשה, צריך יותר שכבות, ככה הוא נראה. וכמו שדני אמרה, הלקים של ביוטיקר מאוד מאוד קל להשיג, מאוד נגיש ומאוד זול, אז אחלה אופציה למי שמעוניינת בתוספת אולטרה סגולה לאוסף שלה. אז הלק הבא בתור הוא הלק שלי של זויה, הוא נקרא פינלי. זה לק בגוון סגול קצת יותר קריר, כבר יותר עמוק, יש בו חלקיקים הולוגרפיים, פלייקיז, אפשר לראות אותו כאן, הוא מספר 5, יש לו אטימות בשתי שכבות, המריחה שלו מאוד מאוד נוחה, הבסיס שלו מעט ג'לי, אז ממש רואים את העומק של החלקיקים ההולוגרפיים בו, הוא ממש ממש יפה ואחד מגווני הסגול שאני יותר אוהבת. אז הלק הבא בתור הוא גם מהאוסף שלי, לק של OPI נקרא I Lost My Bikini in Molokini. זה לק קרמי, הוא טיפה יותר קריר, הוא כבר ממש מתקרב כמעט לגוון המדויק של אולטרה סגול. הוא אטום בשתי שכבות, הפורמולה שלו נהדרת, עדיין אפשר להשיג אותו בקלות באיביי. הוא כמעט דיופ ללק הבא בתור על הסקאלה שלנו, שהוא גם שלי, שכבר אי אפשר להשיג אותו. אני אראה לכם אותו עכשיו. אז כמו שהזכרתי, זה הלק הבא בתור, זה Purple Empire של ג'ייד.
אתן יכולות לראות שהוא בפקק הזהוב, לדעתי כבר לא מוציאים אותו יותר, הוא מהסדרה הישנה, אבל זה באמת הלק שהכי הכי הכי מדויק באוסף שלי, והכי קרוב לתמונת גוון של האולטרה סגול שפנטון פרסמו. הוא רתום בשתי שכבות, הפורמולה שלו נהדרת, הוא קצת יותר חמים מה-OPI, אבל כמו שאמרתי, אם אתן לא מצליחות למצוא אותו, אז ה-OPI הוא אלטרנטיבה ממש ממש דומה, כמעט זהה, והוא עדיין זמין באי-ביי. שני הלקים הבאים בתורים שלי, וזה מה שאצלי באוסף באמת הכי הכי קרוב לאולטרה סגול, אז הראשון זה של OPI, שנקרא Do You Have This Color in Stockholm, ועדיין אפשר למצוא אותו באי-ביי, שלי זה בבקבוק של מיני, אבל אפשר למצוא אותו בגודל המלא, הוא נראה ככה, וזה צבע שיש לו דיוק בג'ייד, או אחד שהוא מאוד דומה לו לפחות בג'ייד, שגם הוא תכף יגיע, וזה צבע שהוא מין ג'לי כזה, בגימור טיפה ג'לי, אבל הוא כן נותן עטימות מלאה, זה סגול, לא כהם מדי, לא בהיר מדי, הוא יחסית קר, מאוד מאוד קרוב לדעתי לאולטרה סגול. הצבע הבא שיש לי להראות לכם זה הלק הזה של פופה, מספר 401, אין לו שם, יש לו רק מספר, זה נמצא כאן, ומספר 9, והוא גם כן מאוד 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 קרוב, אני חושבת שזה מה שאצלי באוסף הכי הכי קרוב לאולטרה סגול, זה שוב לק בגוון סגול יחסית קר, לא קיים מדי, לא בהיר מדי, הכי קרוב שיש לי באמת לאולטרה סגול. אז הלק הבא הוא מהאוסף שלי, מדובר בלין של סירק, וזה מותג אינדי, רצינו להראות לכם בעצם אופציה קצת יותר חמה למי שגוונים קרים לא מתאימים עליהם. אתם יכולים לראות שכל שאר הגוונים עד כה הם די קרים, ופה מספר 10 הוא הרבה יותר חם. את הלק הזה ספציפית אי אפשר כבר להשיג, אבל מי שרוצה בכל זאת להשתתף בטרנד הזה ולמצוא סגול בוהק, אולטרה סגול אבל חם יותר, אז גם היא תוכל למצוא את הגוון שמתאים לה ומחמיא לה יותר. הלק הזה של ג'ייד נקרא Purple Iris, מספר 458, ואותו כן עדיין אפשר להשיג. כמו שאפשר לראות, חזרנו לגוונים הסגולים היותר קרים, שבאמת יותר קרובים לגוון האולטרה סגול, ובעיניי הוא מאוד מאוד דומה ל-OPI שהצגתי לכם קודם, הקטן שפה. שוב, גוון סגול קר, מבחינתי, מבחינת האוסף שלי, שלושת הגוונים האחרונים שאני הראיתי לכם, שזה ה-OPI הקטן, הפופה והג'ייד הזה, הם הכי קרובים שיש לי לאולטרה סגול. מבחינת פורמולה, אני ממליצה יותר באמת על הג'ייד לעומת ה-OPI, אני יותר אוהבת אותו, אז אם תצליחו עדיין למצוא אותו בפארם, זאת אחלה אופציה, זולה, נגישה, ועם פורמולה ומברשת נוחות. אז הלק הבא שיש לי להראות לכם זה לק מספר 47 של בורז'ואה, שגם אותו אפשר להשיג בפארמים. אפשר לראות שהוא מאוד דומה לג'ייד האחרון שיעל הראתה לכם, וכמו הג'ייד מדובר באולטרה סגול קצת יותר כהה מהגוון שחיפשנו, אבל עדיין מאוד דומה לגוון שפנטון הציגו לנו, וממש על הסקאלה של הסגולים, הבוהקים, הקרים יותר. אז הלק הבא בתור הוא מהאוסף שלי, הוא OPI, הוא נקרא Can't Let Go, גם הוא בגימור חולי, זה מסדרת ה-Liquid Sands שלהם. אתן יכולות לראות בבקבוק שהגוון שלו ממש נראה כמעט כחול, אבל פה בסוואץ' רואים שאחרי שהוא מתייבש הוא מתבהר בהרבה ונהיה ממש ממש סגלגל ומתאים ומאוד מאוד קרוב לצבע שפנטון פרסמו, לגוון שהם פרסמו. הוא אטום בשתי שכבות, מתייבש מאוד מהר כי זה לק חולי, הגימור שלו הוא טקסטורי. ואני מאוד מאוד אוהבת אותו, אפשר עדיין למצוא אותו באי-ביי למרות שהוא היה לימיטד. והלק האחרון שסוגר את הסרטון הזה הוא טנזנייט של סירק, אותו מותג שכבר הצגתי קודם. אנחנו רואים שהתחלנו בעצם בגוונים בהירים בסקאלה שלנו, ואנחנו מסיים את זה עם לק שהוא דווקא כחול עם תת גוון סגול. עוד פעם, הוא די שונה ממה שפנטון הציגו לנו, אבל מי שאוהבת גוונים יותר כחולים ועדיין רוצה איכשהו להתחבר ל... הטרנד הזה של האולטרה סגול, אז זה הגוון בשבילה, כחול כבוהק עם נגיעות של סגול. אז זה הכל הפעם, אנחנו מקוות שנהנתן, אני לא אלך בלי לספר לכם שהלק המהמם שעליי זה Harp on It של Color Club, וכל הלקים שראיתם פה, אנחנו נרשום את השמות שלהם למטה בתיבת המידע, כדי שתוכלו ככה לחפש ולהתעניין, כמו שאמרנו חלקם, limited edition וחלקם קצת יותר קשה להשיג אבל כן אפשרי. בכל מקרה, קחו את זה כהצעת הגשה, מה שנקרא. תחפשו עכשיו במגירות שלכן, באוסף שלכן, אם יש לכן איזשהו לק סגול שיתאים, משהו שככה יתחבר לכן לטרנד של השנה הקרובה, ואם לא, אז באמת הצענו כמה אופציות, מה שנמצא כאן, אופציות שהן ככה יותר נגישות מהפארם, גם זולות, גם זמינות,
ואנחנו ממש נשמח שתספרו לנו ותדווחו לנו אם גם אתן מצאתן לקים אולטרה סגולים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!